הלו? אלמה, איפה את? את מאחרת. אני פה בחוץ. אז למה את לא נכנסת? הם כולם מחכים רק לך. כן, אני יודעת. אני מארגנת משהו ובא. כמה דקות. את בסדר? את רוצה שאני אצא? לא, לא. הכל בסדר. אני תכף נכנסת. טוב. סטלין טומטמת, לא שרת לי ברירה. על מה אתה מדבר? בבקשה תשחרר אותי. את לא מבינה? אני יודע הכל. את שיקרת לי. ניסית לעשות ממני טומטם. תפסיק לשחק משחקים כבר. לא ניסיתי לעשות לך כלום, נו. אני רק רוצה לחזור הביתה. מה את עושה? מה את עושה? את לא מבינה שאת איתי? את לא תלכי ממני, ואח המטומטם שלך לא יציל אותך. שכבי אחורה. שכבי אחורה. שאני מתקשר ככה, אבל אני... תקשיבי, אני יודע שיש בינינו דברים לא סגורים ואנחנו צריכים לסדר אותם, אבל אני צריך לדעת עכשיו איפה אחותי. היא איתך? היא לא עונה לי. רותם, אני דואג לה. משהו כאן לא בסדר, במיוחד שהיא שלחה לי סרטון שהיא ודור. קורה ביניהם משהו, אני מתקשר למשטרה, רותם. דור, אני מתחננת. אני לא מרגישה טוב, הבית שלי. תסתכלי כבר, אני לא יכול לשמוע את הקול שלך, היא כפויה טובה שקרנית. שאני יכולה לבגוד בך? עם כל השנים האלה הייתי נאמנה לך ואהבתי אותך. בבקשה, תפסיק להתנהג ככה. תינוק הזה שלי בכלל? אה? כל הניידות, כל 24, דובר על אירוע חטיפה אפשרי. מדובר באישה בת 25, לידי בעלה, היא נראתה בפעם האחרונה לפני כשעה ויעקב כהן 22. תמונה במקום אחרון של הרכב של החוטף, נשלח אליכם כעת. מוקד כאן, השוטרת נטע יצחק, אני מגיבה לקריאה. אני קרובה למקום האחרון של החוטף. אני מתחילה בסריקה. יחפשו אותה וישלחו ניידת, אבל זה לא אומר כלום. ושנינו יודעים שהם לא עזרו לה לפני, אז ההבטחות שלהם שוות לכלום. אני לא מאמין שלא ידעתי לפני. כן, אני יוצא לשם עכשיו.
להגיב מהר. דווח על גופת אישה שתואמת את החטופה באלון 13. כל מי שפנוי להגיע לשם עכשיו. Thank you.